אין לי כל כך הרבה כוח לליב, יותר בקטע של ה... בואו נתקמפר פשוט עם שוטגנים וכאלה, כן. פשוט... קמפרים. שבה יוצאים עליו כולם. כן, בן זונה שרמוטה. ושתיים מרססים אחד יורה. בוא נחת כאן, בוא נחת כאן. כן, כן, כן. וואו, תראו כזה. או, ביי ביי. שתיים לוק! אחד פעמי למה אני מרסס! מרסס להם את הבולבול. וואי, למה בכל מקום שאנחנו נוספים כל כך הרבה אנשים נוספים? פעמי בוא, הנה, בן אדם מזדהה. הוא טוב מדי. הוא טוב מדי. לא פגע בי אבל כלום, אחי, שזה מרשים. הצלחתי כאן! איזה שוטגן! אני מוכן לשאול לכם שיש כאן מישהו שהוא אנדרמן בשרת. מה? אני נשבע לכם שיש כאן! עידו, לא שים לב. לוקחים שוטגן ביד. אחד מרסס מלמעלה, השני יורד. יוסף, תברח, יוסף!